רבותיי, מי שמסתכלת עליכם במבט חודר וקוש עקוף, עם ראש זקוף, בהחלט כן, מסתכלת ישר באיזה מין הבאה שגם כשפותחים את ספר שיריה ככה נרתעים באופן אינסטינקטיבי לאחור. זאת המשוררת שפרה חולודנקו, משוררת לירית, בלקסיקונים היידיים יש עליה מעט מאוד פרטים מדויקים, יש או שאין פרטים בכלל, או שהפרטים שנמסרים הם ממש לא מדויקים, וכדי להגיע לפרשת חיים ולכבד את המשוררת, לפחות בתאריכים הנכונים של ימי חייה, היה עליי לראיין בני משפחה וסופרים שהכירו אותה. הפרטים הביוגרפיים שאביא בפניכם נמסרו לי מפיהם של פייגה ולוויה הופשטיין, זיכרונן לברכה, ומפיו של הסופר אליעזר פודריאצ'יק, ידידי הטוב שלימד בבר אילן שנים רבות, גם הוא זיכרונו לברכה. מדוע פייגה ולוויה? כי שפרה חולודנקו הייתה אחותו של המשורר דוד הופשטיין, והיא לא רצתה להשתמש בשמו, אלא היא רצתה להופיע בזכות עצמה, ולכן לקחה כשם את, הפן נומן, את שמו של הקלזמר הברדיצ'בי הגדול, פדצור חולודנקו, שהיה אחד מאבות אבותיה מצד אימה. ובכן, קודם כל היא נולדה בשנת 1909 בכפר קטן יסנוגורוד בפלך וולין. אביה ואימה היו אריסים ובעלי קרקעות, היו לה 10 אחים ואחיות. המשפחה איבדה בעצמה את הקרקע, זאת אומרת שהילדים מגיל צעיר מאוד, 3-4, היו צריכים כבר לעזור בעבודות המשק ובעבודות השדה. ראשית לימודיה היו בבית הספר הכפרי המקומי, היא עזבה את הבית מגיל צעיר מאוד ועזבה לקייב, שם למדה במכון היהודי הפדגוגי. משם עברה למוסקה, לרבפק, ולאחר מכן למדה במכון הפיזי-מתמטי שליד האוניברסיטה הממלכתית הראשונה. תרגמתי מיידיש, דר ארשטר, די ארשטר מלוך האוניברסיטט. בשנת 1930, בטרם סיימה את לימודיה, הצטרפה למשלחת מדעית מטאורולוגית לקוטב הצפוני. באותה עת הייתה כבר נשואה והייתה אם לבן. אני מוכרחה לומר שהמצב של משוררת צעירה ביידיש, יידישיסטית, שיושבת בקוטב וכותבת משם שירים ביידיש ברשמיה על הנופים, מהו גבול הקוטב, האם גבול הקוטב הוא נקודה או קו, ואיך קובעים את גבולות הקוטב, ומי היו החוקרים שבאו לפניה, ומה שמאוד מחמיר לב, שבשירים הללו, שהיא כתבה פרק שלם מהם, מרשמיה אלה כמודדת מטאורולוגית של הקוטב הצפוני, היא נוקטת בשיטה, הייתי אומרת, ייחודית לה לגמרי. ואנחנו תכף נדבר על זה. על כל פנים, המקצוע שבו היא השתלמה היה מקצוע המטאורולוגיה, ולאחר ששבה מהקוטב הצפוני, היא פשוט עבדה כמטאורולוגית, וחצתה את רוסיה הגדולה לאורכה ולרוחבה, כשהיא חוקרת בעיקר את מקורות המים. בתפנית חדה מאוד החליטה במחצית שנות ה-30 לעבור ללימודי ספרות יידיש. התאריך הוא בעייתי, כפי שאנחנו כבר שמענו מן הבוקר
שוב ושוב. על כל פנים, היא נרשמת לפקולטה למיעוטים לאומיים במכון הספרותי על שם מקסים גורקי במוסקבה. לבחינת הכניסה היא הייתה חייבת להראות שהיא יודעת יידיש, ולצורך זה היא תרגמה ליידיש את הביוגרפיה של לנין, שנכתבה על ידי אשתו, נדז'דה קרופסקאיה. כמובן שהיא התקבלה, אבל כמובן שהיא גם עזבה את הלימודים זמן קצר מאוד, לאחר מכן כי האקלים לא התאים להמשך פעילותה בספרות יידיש. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה, היא עברה עם בעלה ובנה למרכז אסיה, ועם תום המלחמה שבה לעולם הרוס ולמציאות של רדיפות אנשי רוח יהודים, מהם היא הצליחה להינצל אך ורק בזכות בעלה, ובזכות העובדה שבנה היה מדען גרעיני צעיר, וכנראה שבזכות זה גורלה לא היה כגורל אחיה. בשנת 1968, לאחר הרהביליטציה של הופשטיין, היא עזרה לקבץ ולהוציא את כתביו ואף לתרגמם לרוסית, יחד עם אלמנתו פייגה הופשטיין. היא נפטרה בשנת 1974 במוסקבה ממחלת הסרטן. בעלה אסף את כתבי היד הרבים שלה, הביאם למערכת הסובייטי שיימלנד, וביקש לפרסם את מה שעדיין לא פורסם בספרים. מה שהוא עוד ביקש, שישמרו מכל משמר את כל כתביה. הוא עצמו ובנם המשותף לא ידעו יידיש ולא הכירו את שירתה כלל וכלל. ויחד עם זאת, הוא הקים על קברה מצבה ענקית, פרוטומה של גרנית שחור, וראש הפרוטומה הוא הראש הזה. בשנת 1989 פורסמו חלק מהשירים שעדיין לא קובצו בשני גיליונות של הסובייטי שיימלנד. זה מה שהצלחתי לאסוף על חייה ותאריכי יצירתה. ועכשיו אני פונה לשירה. שירה המודפס הראשון של שיפר חולוקדנקו הופיע כשהיא הייתה בת 13 בקובץ שטרום המוסקבאי בשנת 1922. באותה השנה הופיעו שירים נוספים שלה בעיתון הנוער צומזיג לניצחון בחרקוב. התקבלותה הייתה מיידית, היא מיד הוקרה ככישרון גדול. בשנת 28 נוטל העורך עזרא קורמן משיריה ומפרסם אותם באנתולוגיה הידועה יידיש דיכטרינס בשיקגו, יחד עם עוד 70 משוררות ביידיש. במשך חייה היא פרסמה ארבעה קבצי שירה. ב-1937 את לייבן, ב-40 את לידר, ב-47 את אונזר קראפט, ולאחר מכן שתקה משך 27 שנה. היא פרסמה עוד ספר שירים בשנת מותה, ב-1974, ששם היא קיבצה מכל ספריה עד כה. היא גם פרסמה ספר אחד בפרוזה, שנקרא גנץ פרי בשנת 1940, חמישה סיפורים מתחומים שונים ומז'אנרים שונים של הסיפור הקצר, סיפורים מופתיים בכתיבתם. שיריה של שיפרה חולודנקו עוקבים אחרי מהלך חייה, שמחותיהם ומשבריהם. בשונה מהתנועות המודרניסטיות בזמנה, שהדגישו את ההימנעות מקרבה ביוגרפית בין המשורר לדוברו התוך שירי, הרי שחלק משיריה הם בבחינת תיאור ריאליסטי ואף היפר-ריאליסטי לאירועים משמעותיים בחייה. למסעה יוצא הדופן בקיץ 1930 לקוטב הצפוני, היא מקדישה פרק שלם משיריה ושמו "Inweitenzofen". בשירי האלה היא מרבה להשתמש במושגים מדעיים ספציפיים בשמות מכשירי מדידה ימיים ומטאורולוגיים ותיאורי הנוף שלה ריאליסטיים, כמו גם ההבחנות המדעיות הכלליות, כגון שהקוטב איננו אלא נקודה שקשה למודדה.
יחד עם זאת, בחלק מהשירים הללו, פורצת החוצה המשוררת הלירית, ולרגע היא רואה בנופי הקוטב ישויות מיסטיות ואנרגטיות המתמזגות ונמסכות זו בזו. אני אקריא קודם ביידיש. וייסנכט. דיזון פרגייט שוין לנג און קונדם הוריזונט אלס נישטרלנגן און גרינה פאסן שיין זה שפילן אופן ברג. Uns gehen von dem Jam vernachtige Gesangen. Uns ist der Tag nicht weiß, uns ist der Tag nicht gräu. Nur Spitzen von die Berg, sie Boden scheuen in Flammen. Die Sonne geht auf, sie ist wieder hell, auf Himmeln und auf Jammen. את עת נעלמת השמש. ואל האופק להגיע לא תוכל. פסי זוהר ירוקים על החוף משתעשים, ומן הים מהלכים מזמורים של בן ארבעים. והיום אינו לבן, והיום הוא כבר אפור. אך פסגות ההרים מתרחצות כבר בלהבות, ועולה השמש, ושוב הכל בהיר על ים ועל שמיים. התיאור של תופעת הלילות הלבנים בכותב נטען באנרגיות של התלהבות הדוברת ונדמה כשרשרת של אירועים דרמטיים ודינמיים במעברי הזמן בין יום ללילה. מבעד לעדשת העין המענישה פועלים האלמנטים של הנוף כהוויות אנושיות והדינמיות המופגנת של פעולותיהם כביכול מקורה אך ורק בנקודת המבט של הדוברת. לעובדת שהייתה בקוטף הצפוני קיים צד נוסף המחבר את שירי האלה אל התחום הפמיניסטי. החיבור נעשה באמצעות אחד מסיפוריה הנקרא אויף זומר פרקטיק, דהיינו השתלמות קיץ, שפורסם ב-1940 באותו אוסף שנקרא גנץ פרי, ובו היא מתארת את פגישתה עם מטאורולוגית נוספת על שפת הים. הן מחליטות ללון על החוף, לשחות בלילה במים החמים, ובציפייתן לרדת החשיכה, הן לפתע מזכירות את בניהן הקטנטנים שהושארו מאחור. בסיפור נפסקת שיחה זו ברגע שהן נכנסות לים. אך הנושא שב ועולה בשיר מאוחר יותר, ובו מתואר לראשונה בשירת יידיש של נשים, הקונפליקט שבין הגשמת ייעוד אישי וחבות לעבודה לבין האימהות. חום החיבוק המדוניין של זרועות העולל בין השנתיים עומד בניגוד גמור לתחושת הדוברת המתארת עצמה כנשר הדואל המרומים וגורם למראה האריסה והתינוק להיעלם. מאוף הנשר מלווה בגלי ים סוערים ופעורות עצים גם הן מתנדנדות בסערה. שימושה של העוברת באלמנטים הסוערים של הטבע ובציפור טרף גדולה לתיאור הפרסונה שלה עומד בניגוד לתיאורים המסורתיים של ההוויה הנשית כציפור שיר קטנה האחוזה בכף ידו של צייד או נעולה בכלוב ואין ביכולתה להימלט. שפרה חולודנקו לא עברה דרך הדימויים הממוזרים של תיאורים נשיים מסורתיים, אלא היא מראש ממקמת את עצמה בתחום הדימויים שבאופן מסורתי נחשבים לדימויים גבריים של סמכות, נחישות, חוש הצייד והפריצה אל המרחבים. בהקשר זה עולה אחד מזיכרונות הילדות של המשוררת, אחד מדימויי התשתית של שירתה, של נפש קטנה ודואבת, המהדסת במגפיים ענקיים, בניסיון למלא את המלאכות הקשות המוטלות עליה בטיפול בבהמות הרפת. הדרך היחידה להימלט מן המציאות הקשה והחונקת נקראת לפניה על ידי קריאת ספרים, ובעיקר ספר שנקרא ארום ארד וניאמן, המתאר את הניסיון של החוקר ננסן להגיע אל הקוטב הצפוני. הקוטב מצטייר בדמיונה הילדותי כהוויה מופלאה ורבת צבעים
סליחה. הפורצת אליה מבעת לתקרת החדר בבקתה המבודדת, מחוס חפץ העומד בניגוד לשגרה המפרכת והחדגונית שהיא מנת חלקה. ורגע הפריצה. אונס פלץ דיסטליה, אונצווי וייסה ברן, הוב מיך בפלן, הודה ודיבהמס, שוין גנוג דירווקן, אונס היפט און קלמן, אונס היפט און זויגן, ונדי שווי רווייס אפנן די אויגן. סיזטוג וינכטן, סיזטוג אבלסר, נור די גרינה ונטלך, זיינן היינט נוך נאסר. גוד. למרות פריצתה האישית מתוך חיה בכפר, שבה שפרי חולודנקו אל מראות הטבע שנטבעו בה בילדותה, והיא תיארה את פרטיהם עד יומה האחרון. בשובה לאחר מלחמת העולם השנייה למוסקבה, תיארה את איי החורבות שהתפרסו לעיניה. הקלת המועקה של מראות ההרס נעשית עתה בבגרותה על ידי גישה אקזיסטנציאליסטית של התרכזות ביומיום ובשמחותיו, ושהן תוצאה של פעולות קטנות פרי יוזמתה או ההסתכלות המיוחדת לה. והנה שיר בפרק שנקרא דמלחומה, והשיר נקרא פרילינג. אין פרילינג אין פריין, ווהין זו לחציין מיין טרוט. איך גי אופן פלד, ווגשטנן עמול איז מיין שטוט. עוד דורץ ושנחורבס, בפרייך השתיקה לרויים. איך ולס צגרובם, פרפלנצן איך ולדו אבויים. ובעברית, באביב המוקדם, איאן אסרך צעדי. אלך בשדה, למקום בו ניצבה אז עירי. כאן בין החורבות אשחרר פיסת קרקע קטנה, אני אכפרנה ואצבע איתה. כאשר התגברה עליה מחלתה והיא מודעת לחלוטין לסופה הקרב, היא הייתה מדענית, כתבה על כך פרק שירים שלם הנקרא ידר טוג אדאטה, כל יום הוא תאריך. בתוך הפרק הזה יש לה שירים שונים, אבל נוגעים ללב במיוחד הם השירים שבהן היא בוחנת את מחזורי הטבע, אפילו שהיא בעיר, והיא מודעת למצבה, והייתי אומרת שהיא משלימה עם כך שחייה אינם אלא חלק ממחזורי הטבע הללו. ומהשיר הזה האחרון שאקריא נטלתי גם את שם ההרצאה. השיר נקרא ביידיש אות אזוי ורט גרוי אדמב, הנה כך מאפיר אלון. אות אזוי ורט גרוי אדמב, ארטר וייז די בלטר ורן גייל, נור די איבריקה זיינן פריש ונגרין. גוט מיין גוט, וו טוט מן זי חיין, וי אנט לויפט מן פון דר שיינקייט פון דר ולט, פון דן דמב, ווס גרינט ונבליט ונוולקט, שטארט מיין הרץ פון אונדר ורטר פרייד, ונגבוירן איז דוס שטנדיק גרייט. ובעברית, הנה כך מאפיר אלון, אי פה אי שם עליו הופכים צהוב, השאר רעננים הם וצבעם ירוק, אל אלוהים שלי, לאן אוכל לפנות, לאן אנוס מיופיה של הטבל, מן האלון הזה, המוריק פורח ונובל, לפתע מחדווה יפוג ליבי, ולידה הרי לעד היבי. תודה רבה.